בספר אמרי בינה המיוחס לאברהם בן דוד הלוי הראב"ד הראשון לפני כ-1,000 שנה, מביא שם, אני אומר בקצרה, שבסיום היובל ה-48 בשנת 5000 תשס"ח, שנה לאחר מכן, השנה הזאת תשס"ט, שנת היובל הגדול, התקיים הפסוק יום נקם בליבי שבו ינקום הקדוש ברוך הוא באומות העולם. ואני מקריא את הלשון שלו למרות שלא מובן למי שלא מכיר. אז הוא אומר כך: הלא הוא כמוס עמדי מנה מנה חושבנה דדן בדרכה ידוען החכים היה ותשתכח כדקה יאות הדה אמרה בדרכה דגימטריאות פרפראות לחוכמה וברם רזה דס סוד השם ליראיו דלאו בלעותא דרזה דמהימנותא וברש יובלה דארבעין ותשע חירותא דיובלה ארבעין ותמנה בשתה בשנה 760 ותמנה ב-1,000 שתיתאה יובלה רבתה ויתבון עמה קדישה באחסן התהון ישבו עם ישראל בארצם ובהו זמנה סליק וב על דרגה דילה דהי 6 מעלות לכיסא וגומר 5,000 לבריאת העולם 6,000 ברמח ובשמלה דתמן לבוא ליטול נוקמין מאומין דעלמא ורזה דמילה כי יום נקם בליבי. זה אומר הראב"ד לפני 1,000 שנה שבשנת תשס"ט הקדוש ברוך הוא ינקום מאומות העולם. זאת אומרת אנחנו קרובים מכל צד. יש עוד דבר שאמרתי באחת ההרצאות, שאדמור מאוסטרובצה אומר שכשתבוא ברכת החמה שהיא באה פעם ב-28 שנים והיא תהיה בפסח הקרוב בי"ד בניסן, אם נופל ברכת החמה בי"ד בניסן לאחריו יהיה הרג גדול בעולם. עוד סימן שמובא.